אוקיי, וואו, חברים, זה היה לוג מטורף. ובום, הפיירבול הזה הולך לי, וואי, איזה דלוג מטורף יצא לנו, אוקיי? טוב, אז מה קורה חברים, וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש של קלאש רויאל. בסרטון של היום אנחנו הולכים לשחק בעצם במוד החדש שיצא, הקלן באטל, אנחנו סיימנו את הקלן צ'סט, וכן, אני אראה לכם עכשיו את הפתיחה שלה על המסך. אז כן, זה הדק שאנחנו הולכים לשחק איתו היום, זה בעצם דק של זאפ בייט מן הסתם. מיניונורד, אני מתקרב לרמה 12, תחשבו לי בתגובות אם לקנות מהגולד שלי לג'נדרי או לשפר את המיניונורד לרמה 12, כי הם יכולים להיות מאוד מאוד חזקים ברמה 12, אז כן, בואו נציע קלן באטל. אוקיי, אז אנחנו במשחק, בואו נראה נגד מי אנחנו ומה קורה אוקיי, אנחנו נגד ריפר, הוא שם את המגה מיניון על השתי ברבריאנת שהם שמו פה. אוקיי, כנראה אנחנו נלחמים כאן נגד זוג ספונרים רציניים. אני אשים כאן פיירבול שיצא מטורף. כן, הוא יצא באמת מטורף בפיירבול ששמתי, זה היה מעולה. הוא שם סקלטון ארמי לבד, אני לא חושב שזה היה מהלך הכי נכון, וגם מעליץ ברברים האלה. אוקיי, אז הזאפ הזה היה מהלך חכם מאוד. אוקיי, אני אשים פה מיניונורד, יש לו פוש מטורף של ברברים. הוא שם את המיניונים, אני מקווה שאין לוחצים על כל זה. אני אשים את המיינר, והוא שם את הטורנדו, אוקיי? הוא משך אותנו למיניונים. אוקיי, זה סבבה. סבבה, בואו נראה מה נעשה עכשיו. לא, אני לא אשים פה פיירבול. אולי כן, טוב, כבר מאוחר מדי, לא נורא. כאן אנחנו מובילים כמו שאתם רואים. יאללה, שאתה רבקה ברועל ג'יינט, טוב, אוקיי. מגה מיניון סביר, האמת די טוב, כי עכשיו הרועל ג'יינט כמעט יוריד לו את הבניין, או שאולי אפילו כן יוריד. אני אשים פה אינפרנו טאוור להגן, והרועל ג'יינט כמעט הוריד את הבניין. אוקיי חברים, זה גם טוב, אז כן. שמתי מיינר ומיניונורד ושם לי אלקטרו וויזרד. אוקיי, וואו חברים, אוקיי, וואו חברים, זה היה לוג מטורף, וואו, אני לא מאמין חברים, אוקיי? טוב, פיירבול, אנחנו לא ניתן לו לשים מלא ספונרים באותו מקום. סקלטון ארמי, ואחלה דלוג עשינו פה. הטורנדו הזה היה האמת די סביר, אבל בסדר. פרינסס, אוקיי, יש לו כאן טון הברברים, ובום, הפיירבול הזה הולך להיות כזה אפקטיבי עכשיו. ואוקיי, הוא שם זאפ, נשים מיניונורד, כבר יכולנו לשלש, לא? כבר אי אפשר. אוקיי חברים, זה היה משחק יחסית קל, אז כן. אוקיי חברים, קרב שני ואחרון שלנו להיום. אנחנו עכשיו נהיה נגד נמרוד, אוקיי? ובואו נראה איך המשחק הולך ללכת לנו. אוקיי, הפיירבול הזה נראה לי הולך לצאת טוב, נראה לי שהוא שם אותו ממש טוב. אין לי פה ממש מה לשים. אני חושב שאני בינתיים, אוקיי. אוקיי, אנחנו מובילים בינתיים, לא שמתי לב, זה נחמד. נשים פה לוג, הדלוג הזה יצא די טוב. אוקיי, הוויזרד הזה עשה אחלה של עבודה בשבילו. ובואו נראה אם הפרינסס תיתן כאן מכה טובה. לא. אוקיי, כנראה שלא. וואי.
אוקיי, אז הצלחנו להרוג את הפקה, סבבה, זה נחמד, ובואו נראה מה אנחנו הולכים לעשות עכשיו. נראה לי לשים פה סקלטון ארמי, כי אין לי כוח לפרסט ספיריט סיילנט, וכאן מיינר. וואי, טוב, שיט, למה שמתי את הדילוג הזה? טוב, לא נורא, הוא לפחות פגע בגובלינות ובטאוור. אוקיי, אין לי ממש מה לעשות כאן, הלוואי שהיה לי עכשיו את הדילוג. בגלל שאין לי, אני אשים וואי, למה זה יצא כזה גרוע? אוקיי. אנחנו די שווים. בינתיים. אוקיי. טוב, לא צריך לשים את הסקלטון הארמי האלה. אנחנו לא ממש מתואמים. האמת. טוב, הוא ישים את הפרנס ואת האייס גולם. אני שם את הסקלטון ארמי. הוא שם פייר ספיריטס, אוקיי. קינטרנו לו את הפוש, סבבה. אני אשים פה פיירבול עכשיו. סבבה, הוא שם גם פיירבול, זה יצא טוב. ומיינר הגנתי. דלוג, וואי, איזה דלוג מטורף יצא לנו, אוקיי. יצא לי. נשלח כאן סקלטון ארמי, אוקיי חברים, וניצחנו פה. סוללה חלשה, זה לא כזה אכפת לי. אוקיי חברים, זה הסרטון שלנו להיום, אני מאוד מאוד מקווה שנהנתם, ויאללה ביי חברים, יאללה ביי.